טוב, אז יש עסקה מסתמנת של נתניהו, עסקת חטופים שנייה, נכון? אחרי הפסקת האש שהייתה לנו לפני 100 שנה. שנייה של נתניהו או השנייה במלחמה? נתניהו יש לו כבר יש לו יותר. ארוכה, עסקת שליט על שמו נכון. האם יש או אין, אנחנו נראה מחר. זה בבחינת אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. אני עדיין מסרב להתייאש מהרחמים, אבל כן, ככה זה נראה, ככה זה מסתמן כרגע. מה הפרטים? זאת אומרת, אני אמרתי היום ב-14 שבכלל הם לא הבטיחו שהחטופים יחזרו חיים. נכון, צדקת. אנחנו לא יודעים... טיפשות כאילו שגובלת במה... לא, זה לא טיפשות. לא, כי... שנייה. כולם אומרים לי, רגע, אם העסקה כל כך גרועה, למה נתניהו מקדם אותה? קו של טומאה עובר בין העסקה הקודמת בצפון עם חיזבאללה, לבין העסקה הנוכחית. זה... שני הדברים נעשו באופן... לא, שנייה, זה נעשה בחיפזון. אתה רואה, אני מדבר על החיפזון. ישראל, היו סיבות למה הדברים האלה התעכבו. בין השאר, היא דרשה כל מיני דברים מהחמאס. ופתאום אתה רואה שמישהו שם מה שנקרא, או שלחץ מאוד חזק על הגז, או שהוריד לגמרי את הרגל מהברקס, והעסק הזה דוהר קדימה, תוך כדי התעלמות מכל מיני פרטים. אותו דבר ראינו גם בסיפור של חיזבאללה, בהול. עכשיו, בהול זה אמריקאים. זאת אומרת, זה אינטרס אמריקאי, זה לחץ אמריקאי, זה הסיפור פה. פה לחץ אמריקני מאוד גדול, ולכן כל מי שיחפש היגיון, לא ימצא אותו בצד הזה של האוקיינוס. אבל לחץ של ביידן או של טראמפ? אז זהו. אתה יודע, לפני שטראמפ נבחר, אמרנו, כשטראמפ ייבחר, זהו, עכשיו נתחיל את החגיגה. טוב, קודם כל, אני לא אמרתי. אנחנו מחליפים ואומרים, לא, זה ממשל טראמפ הוא בלתי צפוי, נכון שזה נגד כל הניתוחים שהיה לנו, אבל זה טראמפ שהוא בלתי צפוי, ולכן אין מה... אני רוצה רגע להגיד משהו קצת ארוך, אבל אני חושב מאוד עקרוני ויסודי, לא חושב שדיברנו על זה פה אף פעם, בהקשר של היחסים האמריקאים, שקוראים היחסים המיוחדים, בסדר? טראמפ הוא לא בעדנו והוא לא נגדנו. הטעות הייתה, ואגב, אני כתבתי את זה, פרסמתי את זה בכמה מקומות, לחשוב שהוא שלנו, שהוא יותר נשיא ישראל מאשר הנשיא של ארצות הברית. עכשיו, ארצות הברית היא מעצמה שנמצאת בברוך עולמי, יש לה אתגרים עצומים, גם בהקשרים של ביטחון לאומי, יש לה את הסינים, יש לה את הצפון קוריאנים, יש לה בעיות טכנולוגיות, יש לה בעיות כלכליות, היא נמצאת במרוץ בעצם על הבכורה שלה. מכיוון שכך, מעסיקים אותה דברים אחרים. חלק מהעניין הזה, כמו שהיא מסתכלת על העולם, על הגלובוס, היא לא מסתכלת כמונו על גזרה, היא מסתכלת על יבשות. זה בעצם לעשות שקט. היא זקוקה לשקט עכשיו, גם כדי לחזק את עצמה, גם כדי לא להמשיך לממן מלחמות מאוד מאוד יקרות. אני מזכיר שהיא נלחמה כבר שנים, בעצם באוקראינה, במימון אדיר, מימון שהמערב לא היה רגיל לו, מאז מלחמת העולם השנייה. מימון אדיר. של תחמושת ושל כסף ושל בעצם כל המשאבים האחרים, ומהבחינה הזאת היא רוצה שקט. אותו דבר אגב הסיפור הזה עם איראן, המחשבה שטראמפ יתקוף את איראן, או יסוס למלחמה עם איראן, שתבעיר את המזרח התיכון, כי איראן אחד מהדברים שאנחנו יודעים שהם יימו לעשות מאז ומתמיד בהקשר של אם יתקפו אותם, זה להדליק את הסיפור של הנפט, שקל מאוד לעשות את זה מהמקום שהם נמצאים בו, והם גם ככה יושבים על 10% מהנפט העולמי, הורמוז ויתר האזורים שם. לא, לאמריקאים אינטרסים אחרים. עכשיו, זה לא אומר שטראמפ הוא אנטי ישראל, או שהוא אנטי ביבי, או שכל החבר'ה האלה שפרסמו שר הביטחון העתידי שלו הוא כזה ציוני, והבכות אלה הם טועים. הם לא טועים. ולכן, הכעס העצום על ראש הממשלה שלנו. כי החזקת מעמד את כל התקופה של ביידן. אתה עומד עכשיו להיכנס לקדנציה של נשיא חדש. גם אם אנחנו כבר מכירים את טראמפ, ולביבי ולטראמפ יש היסטוריה, אתה צריך לחנך אותו. אתה אסור לך לפתוח את הקדנציה בהתרפסות כזו. עכשיו, אם אתה שואל אותי, באמת, אתה יודע מה הסיפור? רק היום ראינו ששר הביטחון המיועד של טראמפ פרסם, דיבר בעצם, זה התפרסם בכל מקום, שצריך להשמיד את חמאס עד האחרון שבהם. איך זה יכול להיות? אם אתה שואל אותי, הסיפור פה הוא לא כזה חשוב מצד טראמפ. כלומר, טראמפ שלח מישהו, הוא יתקוף לדבר עם ביבי, אולי לאיים עליו, אולי ללחוץ עליו, אולי לדפוק על השולחן ולהגיד, אני רוצה שולחן נקי כשאני נכנס. זה אגב פתיחה יפה מבחינת טראמפ, נכון? לבוא ולהגיד, הנה, רק נכנסתי, כולם רועדים מפניי, הישראלים שנלחמים כבר 15 חודשים עם החמאס וזה, מיד עשו שלום, אבל צריך לעכב את העסק הזה ולהגיד לו, תשמע, זה לא ככה. יש פה הרבה יותר.
יש פה, כל המלחמה הזאת שנלחמנו בעצם מוטלת פה עם ההישגים שהיו ועם הדברים של העתיד, גם האיומים העתידיים. כל מערך הכוחות פה משתנה ומתעצב בהקשר לאיך שאנחנו מסיימים את המלחמה הזאת. ואתה עכשיו בא, ואתה מתערב פה, אתה נכנס פה למשהו בצורה מאוד לא נכונה. ופה ביבי היה צריך לעמוד על הרגליים האחוריות ולא לוותר. ואנחנו רואים ויתור וויתורים ולחץ מאוד גדול לרצות את טראמפ. ברמה שביבי כל כך להוט לרצות אותו, שאני חושב שזה אפילו יותר, הוא מדרדר את העסק יותר מהר ומתרצה ומתרפס יותר מהר מאשר הסיפור עם ביידן. כי עם ביידן בעצם הוא הרגיש שיש פה שלטון ממשל לעומתי. וטראמפ הוא כאילו רוצה לגייס אותו להיות החבר הכי טוב שלו, אבל לא ככה מגייסים את אמריקה. ועכשיו רציתי להגיד משהו עקרוני. לא, שאלתי שאלה, מי לחץ על העסקה עכשיו? טראמפ שרצה לעמוד בה... יותר טראמפ מביידן. יותר טראמפ מביידן. אבל... כי ביידן החזקנו כמה ימים. אבל זה מוציא אותו ממש חלש. את מי? את טראמפ, כי הוא אומר, אני אהיה הל, אם לא יהיה את העסקה, אם לא יהיה, סליחה, אם הם לא יחזרו, כן. אבל הל עבור מי? הל עבור ישראל? לא לזה את הכוונת המשורר, זה ברור. אני חושב שלא הבינו אותו. אני לא חושב, עכשיו כולם אומרים למי הוא התכוון, אבל אני חושב שכולם לא הבינו אותו. אני חושב שמה שהוא התכוון להגיד, זה אני רוצה עסקה. ואם לא יהיה עסקה, וואו, מה אני אעשה? הוא יהיה על חמאס. דרך אגב, המטרה שלו הייתה להביא את חמאס, נקרא לזה, לצמצם ולהקטין את הדרישות שלהם. ויכול להיות שהוא הצליח בדברים מסוימים. פשוט זה לא הסיפור. אנחנו מסתכלים על זה אחרת, כישראלים, כמי שעברו וחוו את הטבח הנורא הזה בשביל העשירי, אנחנו מבינים שכל עסקה, שהיא לא עסקה שבה חמאס כנוע ומרוסק לחלוטין ומתחנן, כמו שאמרתי פה בעבר, דרך הגורגרת המרוסקת שלו, הפסקה, היא לא עסקה טובה מבחינתנו. ואת זה טראמפ רצה לסגור, ואז הוא פשוט הפעיל את הלחצים שלו. לא, אבל זה לא מתן רגיל. למה עלינו? כי אנחנו יותר לחיצים. לא, כי שמעתי גם עכשיו בתקשורת, שעד יום שני שיש את מועצת הביטחון, עוד ביידן יכולים להטיל עלינו סנקציות וכו' וכו'. זה גם נכון. אבל כשדיברתי, אני כבר לא זוכר מי זה היה באחת השיחות האחרונות, דובר על, אני חושב אולי קרולין גליק, שבעצם הפקנו לקחים מהסוף קדנציה האחרונה של אובמה, שהיה את המחטף הזה. השאיר לנו מטען. לא, וגם הצוות של טראמפ, וגם הצוות של נתניהו מול הצוות החדש של טראמפ, עבדו ביחד בחד דיפלומטית בינלאומית, לדבר עם אלה שיש להם זכות וטו, צרפת, אנגליה, אפילו רוסיה. שטראמפ יכול להגיד להם, אתם לא תעשו וטו על משהו שמחטף, אין בעיה, ניפגש בקדנציה. זאת אומרת, הצוות של טראמפ הגיע הרבה יותר מוכן. בסדר, ועדיין הסיפור פה זה מנהיגות ישראלית. תראה, ראש ממשלת ישראל תמיד היה, ופה אני אומר משהו יותר כללי על היחסים המיוחדים בינינו לבין ארצות הברית. תמיד היה נתון ללחצים מצד ארצות הברית. טראמפ זה לא חידוש, ביידן זה לא חידוש. עברנו לאורך כל ההיסטוריה של ישראל. אני תמיד אוהב להסתכל על כל הדמויות פה. ראשי הממשלה שביניהם תמיד התמודדו עם לחץ מעבר לים. ועוד דבר, זה פרופסור זקי שלום, תזמין אותו שייתן לך שיחה על היחסים המיוחדים בין ארצות הברית. התזה שלו מאוד מאוד מדויקת. הוא תמיד, הוא נוגע בנקודה הזאת שתמיד כשהיינו לפני החלטות גורליות לישראל, אז היה לחץ אמריקאי שלא לעשות את זה, ברוב המקרים. הם אף פעם לא אהבו את זה, לפעמים ממש רבו איתנו, כולל הקמת המדינה, כולל הקמת מדינת ישראל. והיכולת של האיש הקטן הגדול הזה, כמו בשיר, של בן גוריון, כן? זה הפיגורה שאני פה הרמתי, לבוא ולהגיד, חברים, תודה רבה, אני לא שומעים אתכם טוב בקו, ולעשות את מה שצריך. זה היכולת שבה החשובה ביותר למנהיג ישראלי בעת המודרנית. בוא שנייה רגע, נשים את הדברים על השולחן, תסתכלו רגע על כל המלחמה הזאת. המלחמה הזאת לא מתנהלת בעצם. יש מתח בין הצבא שרצה להביא לעסקה, צמרת הצבא כמו שדיברנו פה, הרצי ושיטת הפשיטות הנוראה והאיומה שאפשר כבר להגיד שהביא לנו... כן. מאות הרוגים, רק בצפון רצועת עזה, כן, אבל 200 הרוגים, אבל היא נועדה לבזבז זמן ולהקהות אותנו, ולשחוק אותנו ולהכניע אותנו, כדי שמהצד השני ראש הממשלה שלא דפק על השולחן ולא פיטר אותו. הכל קשור, הכל בצל של אמריקה. אמריקה החזיקה אותנו במקומות הכואבים, בתחמושת, בלוגיסטיקה, במועצת הביטחון, הכל זה אמריקה. חלק מתפיסת הביטחון הישראלית שאנחנו צריכים לבנות אותה, היא עצמאות. היכולת שלנו לייצר אלטרנטיבות. עכשיו, אל תגידו לי רגע לפני שכולם קופצים
ושולפים את הקטע הזה מפולישוק, לא יודע אם אתה מכיר אותו, שפולישוק פתאום פוגש את השגריר האמריקאי עם המחבט בייסבול, שאומר לו, אם אתה לא רוצה שאני אכאיב לך, אתה חייב להתקפל מיד, ותשאל את ביבי, כן, הוא אגב מזכיר שמה את ביבי. אז פולישוק אומר לו, אני מאמין לך, אני מאמין לך. אז לפני ששולפים את זה, יש מדינות אחרות בעולם, שמצאו את עצמם בצרות גדולות, ושהיו לא פחות, ואפילו יותר, במצבי חולשה, ומצאו אלטרנטיבות. הצורך לייצר עצמאות, ולא להיות תלותיים באף אחד, בטח לא בארצות הברית, הוא חייב להיות מעצב של אבן הפינה החדשה של ישראל החדשה, של ישראל אבל שנה לא הספיקה לנו כדי... לא. לבנות איזשהו אלטרנטיבות? כי לא עשינו את זה, כי אנחנו נשארנו בתלות. תראה, מדינת ישראל... נתנה הוראה אבל? לא. לפתיחת קווי תחמושת חדשים, לא יודע. תשמע, תן דוגמה. אם הייתי ראש ממשלה. תן דוגמה. לא, אבל עזוב את החלום. לא חלומות. תן דוגמה. כמה דברים שכן בוצעו. אז התחילו תראה, כן ייצרו קצת פגזים 155 מילימטר, כן ייצרו קצת פגזים 120 מילימטר, קצת התחילו לייצר פצצות, אבל אני חושב שזה, אתה יודע, זה דרך, גם את זה אמרתי בתחילת המלחמה, אם הייתי, לא ראש ממשלה, בסדר? מנהל של עסק, או של מפעל, או של קהילה, שהייתה מאוימת, הייתי מגייס את כלל המשאבים, כדי לייצר לעצמנו עצמאות, זה א' ב', ולא עשינו את זה. נשארנו סמוכים על שולחנם של האמריקאים. עכשיו, זה לא קרה לפני השביעי לעשירי, דיברנו על זה גם פה, כתבתי על זה חלק גדול מהספר. אתה יודע, אני הרציתי במטכ"ל כחלק מאיזה גוף חשיבה לקחי רוסיה-אוקראינה. ואני זוכר שישבתי שם עם מפקד מזי, וכל מיני חבר'ה קציני יבשה, אלופים וכאלה. אמרתי להם, תראו, יש לנו מחסור עולמי בתחמושת, ויש לנו בעיה עם שרשרת ההספקה העולמית. ופתאום אנשים הסתכלו חדש, אני לא זוכר את התחושה, כאילו הם היו ככה, אמרתי, זה יגיע לפה, כאילו אנחנו חייבים לקחת בחשבון שלא בטוח שיהיה לנו תחמושת. ואמרו כן, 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 ואחרי, לא יודע, איזשהו זמן לא ארוך, הייתה הידיעה הנוראה הזאת של אמריקה באה ולקחה 300,000 פגזים מהמחסנים שלנו, ושלחה אותם מעבר לים, לאוקראינה. כן, בזמן של לפיד בנט. דרך אגב, הם חתמו על זה, אני חושב, כי דיברו על זה ש... כן, אבל הם יכולים כי זה שלהם. אתה לא יכול, אנחנו לא היינו תמיד ככה. 1985, צה"ל היה בשיא כוחו. מאז הוא הולך ומקצץ, ובמקביל קורה עוד תהליך שהוא כל כך מסודר, וכל כך נרחב, ודורש כל כך הרבה צמתים של קבלות החלטות נפרדות של אישים נפרדים, שאני לא יכול שלא לחשוב שאין פה יד מכוונת. וחשבתי על זה בלילה הקודם, שאולי זה לא רק האמריקאים שמצידם פעלו כדי שאנחנו נהיה תלותים בהם, כי דרך אגב זה מאוד הגיוני. אמריקה רוצה שאנחנו נהיה תלותים בכל ממד של התחמושת ושל ההספקה הכבדה. יכול להיות גם שהאיראנים באיזשהו מקום, דרך הקשרים שלהם בארצות הברית ווושינגטון, בצורה כזאת או אחרת, אתה יודע, זה עסקי. זה לא נראה בכלל עניינים של ביטחון לאומי, אבל בוא ניתן לו כסף, נשמן עסקה כזאת ועסקה אחרת, כדי שלא ייקחו מוצר ישראלי וילכו על מוצר אמריקאי. כל מיני דברים כאלה שנראים לנו היום חסר חשיבות. כשאתה מסתכל על המתקפת הפתע האיראנית ועל התוכנית המלאה, כמו שדיברנו עליה פה, אתה אומר, וואו, חלק מהאסטרטגיה הייתה שישראל לא תוכל לייצר לעצמה חופש לאורך זמן, כי היא תהיה תלויה באמריקה. כשאתה מדבר על כן תלויה, יש כאן שאלה שמשתלבת, אנחנו בלייב, למי שמקשיב לזה אחר כך, של יונתן לילינג, מי תהיה הבעלת ברית שבעצם איתה אתה תגוון? זאת אומרת, אתה תגוון את התלות בארצות הברית בעצמאות ישראלית, או שאתה תגוון את התלות בארצות הברית בגיוון ספקי נשק בינלאומי? אז בן גוריון נדרש לשאלה הזאת ב-1953, כשהוא בעצם כתב את תפיסת הביטחון של ישראל, הוא קבע שישראל חייבת מעצמה לידה. ככה הוא קבע. עכשיו, אבל יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת, וזה באמת האפשרות המועדפת, הכל כחול לבן. כמובן שזה לא פשוט. לא. הכל? רגע. נשק שנייה. איראן, טורקיה, מצרים. אוקיי, מצרים דוגמה לא טובה. הכל? מנסות לייצר. לא, אין דבר כזה. נגיד, הדבר הזה הוא מורכב מ-20 ארצות שונות? לא הבנת אותי. אני לא מדבר עכשיו על כל שרשרת ההספקה העולמית של כל הרכיבים. ודאי שלא. אין דבר כזה. אף אחד לא מייצר את עצמו בהכל. גם חומרי הגלם. לך צעד אחד אחורה. בסדר? אתה צריך פלדה מגרמניה, וזה לא עובד ככה. אני מתכוון שיש לך את היכולת לייצר פה. אגב, האירופים שמרו על היכולת הזאת למרות כל הניוון אתה יודע, האירופים האלה הם תקופה פציפיסטית ארוכה שנגמרה במלחמת רוסיה-אוקראינה, ועדיין הם שמרו על אתר היורוספייס ויורוקופטר, כל היכולות שלהם, עדיין שלהם מטוסי קרב ומסוקי קרב. שאלו אותם, כאילו, למה אתם צריכים את הקונצרנים האלה שנראה שהעידן הזה כבר חלף?
שמרו על היכולת לייצר טנק, לגרמנים יש יכולות, לצרפתים יש יכולות, למרות שכאילו הכמויות הפיזיות כמות וגוחכות. מה? כן, אבל יש להם מפעל לקלארק וצ'לנג'ר ו-AMX וכל מה שצריך כדי לייצר, הם לא ויתרו על זה, אוקיי? עכשיו, ישראל, דברים מסוימים היא שמרה, דברים אחרים היא מאוד מאוד הזניחה. סתם רוצה דוגמה? ב-1980 ומשהו, ישראל התחילה לפתח פצצה, שהיא מה שנקרא פצצה טרמוברית, דלק אוויר. זה משהו שהיה מאוד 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 יכול לעזור לנו נגד המנהרות. פצצה חיצונית מטילים אותה ממטוס, והיא בעצם שואבת את כל החמצן שיש בתוך החללים התת-קרקעיים. רפאל פיתחה את הפצצה הזאת והחליטה לסגור את העניין הזה. עכשיו, אני לא אומר שכל נשק או אמצעי שיש בעולם אנחנו צריכים לייצר בעצמנו, אבל אני בהחלט אומר שהחלום של עצמאות ישראלית ושל ישראל כמעצמה, זה כן, שיהיה לנו יכולות כחול לבן, אין-האוס, לפחות של הדברים המרכזיים. אגב, חומרי גלם צריך לאגור. הנה, רק עכשיו שמעתי על איראן, מדינה שחושבת רחוק, שחוששת שהיא תיקלה תחת תקופת טראמפ למשבר, והיא שמה בסין כמה מיליונים של חביות נפט מראש. היא מאחסנת בסין חביות נפט כדי שאם היא תיקלה לאיזשהם סנקציות, יהיה לה. אוקיי, מחשבה. ישראל צריכה לחשוב ככה, היא לא חושבת ככה. הדבר השני זה מעצמות שיעזרו לך, אז באמת יש לנו את אמריקה, אבל מעבר לאמריקה, אני לא יודע עד כמה אנחנו רוצים לעשות עסקים עם סין, יש לנו אפשרות נוספת, והיא לקחת, וזה מה שעשינו דרך אגב בתחילת דרכנו, לגרד מפה ומשם. אתה לוקח משהו מזה ומשהו ממנו, אתה לוקח מהצרפתים, מהבריטים, מהנורווגים, דרום קוריאה היא יצרנית אדירה של תחמושת. יש כל מיני גופים בעולם שאתה יכול לעבוד איתם במקביל. אגב, אני חשבתי במהלך המלחמה שהיינו צריכים לעבוד באיזושהי צורה עם הציר הקפריסאי יווני בולגרי, כי להם יש דברים של נאטו, ונאטו יכולה לתספק אותם, ואנחנו יכולים לקחת, יש כל מיני דברים שהיינו יכולים לעשות, בסדר? צריך להיות מאוד מאוד יצירתי. עכשיו תשמע, מה שקרה בקורונה, וסוכני המוסד שעלו על מטוסי הרקולס וטסו לכל מיני מקומות וטיסות סחר של המדינה כדי להביא מטושים, נכון? אתה זוכר את זה? זה מה שאני מדבר עליו, להט. ביבי שלח את כולם להביא מטושים, זה היה כמו איזו משימה בלתי אפשרית, הלכו והביאו מכוניות הנשמה. אותו דבר היה צריך לקרות פה עם רכש. היינו צריכים להשתגע, להתאבד על זה ולהביא פצצות, לגרד אותם מתחתית החבית. ואתה יודע מה? יש הרבה דברים שאפשר לעשות עכשיו. עוד אופציה. זה לפתח אלטרנטיבות. על זה דיברתי עם עופר וינטר. אני מקווה שבקרוב נעשה שיחה משמעותית על אומנות המלחמה בעיניים של עופר. עופר הוא אדם מבריק. לא יודע עד כמה אנשים קולטים שהוא לא רק סוס דוהר. הוא אמור להגיע. מבריק, כן. ועופר, אחד הדברים שהוא מדבר עליהם זה שכל דבר אפשר לעשות אותו בכמה דרכים. עכשיו, זה נשמע פשטני, אבל זה מאוד לא פשטני. אתה יכול, אם אין לך את האמל"ח הרלוונטי, תשנה שיטה. מי אמר, אם אין לך D9, בסדר? אז תבוא בצורה אחרת. אם אין לך פצצות, אז תעשה דברים אחרים. לא חייבים להילחם באופן, עכשיו צה"ל נלחם במלחמה הזאת, וזה עוד דבר. חוץ מזה שהוא נתלה באמריקאים, הוא גם נלחם באופן מאוד מאוד בזבזני. תראה, אפילו התמונות האלה שהן ככה מסמכות את הלב, של בניינים מתפוצצים, בלי סוף, בלי סוף. האם זה האם זה הוגדר כמטרת מלחמה? האם זה, אתה יודע, כן, אם לא הם מפצצים בניינים. התשובה היא לא. מה ינון מגל היה מפרסם? לשם יחזרו המחבלים. עכשיו זה לא, ינון מגל פרסם את זה, וזה בסדר, זה עושה טוב לאנשים. אבל הכוחות בשטח עשו את זה, פיצצו אין סוף דברים, כי, אני מדבר עכשיו בעזה בעיקר, כי הם לא צריכים לעשות משהו. אז הם הלכו והרחיבו את מסדרון נצרים, מוקדה 99 עוד ועוד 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 ועוד, ופיצצו וחיספו. אין לי שום טענות, אבל הדבר הזה הוא צורך המון תחמושת. האם זו מטרת המלחמה? האם ככה מכריעים את חמאס? האם ככה, אוקיי, עכשיו אף אחד לא רצה להכריע את חמאס, אבל אני רק אומר, אנחנו זקוקים למנהיגות, ומנהיגות לוקחת בחשבון גם את השאלות האלה. אתה לא יכול להרשות לעצמך גם להיות תלוי, כמו שאמרתי, באמריקה, אבל גם לעצום עיניים לכל מה שהצבא עושה, ולתת לצבא, לא, אתה צריך להיות מעורב בפרטים. אריק שרון היה מעורב בפרטי פרטים של הדברים, הוא נתן הנחיות, וזה באמת הביא תוצאות. עכשיו, אני לא אומר שכל אחד צריך להיות אריק שרון, אבל אתה חייב להיות מחובר לעשייה, כי העשייה בסוף, פתאום אתה מקבל טלפון, ואומרים לך, אין לך תחמושת, ואתה לא מבין, אתה אומר, למה אין לנו תחמושת? הרי רק הבאנו קרייטס מלאים משדה התעופה. בוא נחזור לעסקה, מה קרה מוטל על הכף? מה מוטל על הכף? מה העסקה בעצם? אבל בוא נחזור רגע ללבנון. אמרת שהעסקה הזאת היא המשך של העסקה בלבנון, חיפזון. אוקיי, חיפזון. כן, אבל wrap it up. רגע, נסגור את המלחמה. מה שהיה בלבנון, שבעצם
כן. זה הסכם טוב יחסית, שבו אנחנו לא אומרים, אנחנו נסוג, ואז אתם תתפסו, נקרא לזה נוכחות שם על הגבול, אלא נסוג אם אתם תתפסו נוכחות על הגבול, או נסוג אחרי שבלה בלה בלה. זו הפסקת אש מיידית, זו הפסקת אש שאומרת, יש כל מיני התניות ותנאים. מי אמור לאכוף את אי חזרת חיזבאללה מדרום לליטני? זה היה התנאי. אז אנחנו נשאר שם כל עוד... אנחנו לא נשארנו שם. אנחנו לא שם. לא, אנחנו לא יצאנו לקו כחול, לכל אורך קו. אנחנו כמעט על כל קו כחול. זהו, יצאנו מהכפרים, לא יודע אם שמת לב. בוא נשאל את זה אחרת. אנחנו לא שם. בחיזבאללה, אם אתה שואל אותי, אין לי גישה לחומר מודיעיני, אבל... תן לי לשאול את זה אחרת. שאל את זה אחרת. העסקה הזאת בלבנון שונה קצת מעסקאות עבר, או מהסכמי הפסקת האש בעבר. 1-7-0-1? לא, בעיקר מול עזה. מול עזה פשוט סיימנו, אוקיי, נכנסנו, עשינו אפקטים, יצאנו. במה היא שונה? במה היא שונה הפסקת? לא, היא שונה בדבר אחד, בזה שיש גורם מדיני אחר כביכול, שנקרא צבא לבנון. לא, זה לא מעניין. זה הדבר היחיד שמשנה. לא, אבל הדינמיקה שם שבאה ואומרת, אנחנו לא נסוגים, וזה הכל, והנה סיימת המלחמה, זה לא כזה הסכם, זה הסכם עם הרבה יותר התניות והרבה יותר אחריות לצד השני. לא. אם לא היינו מתפנים דרום לבנון, זה היה מנוגד להסכם? כי הרי אם לא היינו מתפנים? לא, ההסכם אמר שאנחנו צריכים להתפנות. לא, אבל ההסכם אמר שאנחנו צריכים להתפנות רק אחרי שקוראים כמה תנאים וכמה את זה. נגיד שחיזבאללה, לא, עזוב רגע מי אוכף. לא, אני לא אעזוב. אנחנו יכולים לאכוף. אנחנו בבוט אנדרגראונד בכפרים. אנחנו לא שם. לא, אבל יכולנו על בסיס ההסכם שנחתם לא להתפנות לשטח ישראל. יכולנו לעכב את זה עד סוף הזמן. הזמן זה 60 יום והם עדיין לא הסתיימו, ואנחנו החלטנו להיות ילדים טובים ולצאת מוקדם. אבל אני רוצה להגיד לך שנייה משהו. בשני ההסכמים יש זלזול במציאות. ו-wishful thinking כל כך גדול שאתה אומר לעצמך, זה חייב להיות משהו אחר. זאת אומרת, אף אחד לא באמת חושב, לא בצבא ולא בדרג המדיני, שבאמת יש לזה משמעות לצבא דרום לבנון, שאגב חלקים ניכרים ממנו הם שיעים, והם כמובן החברים טובים של חיזבאללה, והם אלה שאפשרו לחיזבאללה להתעצם על הגדר במשך כל השנים האלה, והם בעצמם רואים בסיפור הזה ניצחון לבנוני. איך אני אגיד את זה? מבחינה אסטרטגית, ישראל עושה שטויות. אני חושב שמבחינה רוחנית, אתה יודע, יש פה כמה צירים. יש פה את הציר של העם, ויש פה את הציר של המעשים, של ההנהגה, ויש פה את הציר האלוקי, נקרא לציר המציאות המתהווה בעצמה. כן, פתאום קורה משהו במציאות. אז בציר העם יש הקרבה ומסירות, אין חשיבה. מעט מאוד אנשים מבינים מה קורה. מעט מאוד אנשים מבינים מה קורה במלחמה הזאת. רוב רובם של האנשים עסוקים בעשייה מאוד חשובה. הם מוסרי נפש, הם גיבורים, הם אצילי נפש. ואני מדבר לא רק על הלוחמים, אני מדבר גם על המשפחות והאנשים. אבל אנשים לא בדיוק מבינים את התמונה הגדולה, וכשהם כן מבינים, אז הם מבינים שזה לא מה שהם רצו. יש עכשיו פער אדיר, אגב, בעיה אדירה של ציפיות, בין מה שהציבור רצה וציפה לו, לאורך המלחמה. אפרופו ערוץ 14 דיברנו על זה, וינון מגל, שהניצחון המוחלט, כן? שעכשיו בעצם אנחנו מול שוקת שבורה פה, כן? איך תסביר לאנשים, אתה יודע, זה תהיה עבודת הסברה מאוד מאוד כבדה, לביבי להסביר שזה ניצחון מוחלט. ובציר קבלת ההחלטות, אני אמרתי את זה מתחילת המלחמה, קבלת ההחלטות של ישראל היא לא טובה. היא לא טובה. אז אנשים תמיד מנופפים בהישגים. אני לא אומר שאין הישגים. יש הישגים כאלה ואחרים. יש הישגים שקשורים לעולמות המבצעים המיוחדים והסיכולים הממוקדים. ישראל היא מעצמה בזה. הדוקטורט שלי עוסק בתרומת המבצעים המיוחדים למלחמות המודרניות, ואני אומר לך שמעולם לא היה בתולדות העולם מבצעים מיוחדים לסיכול בכירים בקנה מידה וברמת הצלחה כמו מה שהיה במלחמה הזאת. מעולם, בשום מלחמה בעת המודרנית, לא היה, כמובן גם לפני זה. אז זה מדהים, זה מדהים. אלה מערכי עילית, מבצעים מיוחדים, מוסד, וואו, שפו, כן, הביפרים. זה מטורף, זה באמת מטורף, זה נס, זה נס מעשה ידי אדם, כאילו מבחינת מבצעית.
אבל זה לא ניהול המלחמה. אגב, אתה יודע איך קוראים לזה למבצעים האלה באמן, קוראים לזה כפתורים אדומים. כפתורים אדומים זה משהו שאתה הכנת מראש, ואז ברגע האמת אתה פתאום לוחץ, וזה בום, זה מפתיע את האויב. ככל שאתה עשית עבודה יותר טובה, ההלם והאפקט הוא יותר גדול. אבל זה לא קשור לאסטרטגיה. עכשיו, אסטרטגית, אנחנו עומדים מול איראן, עומדים מול חמאס, עומדים מול חיזבאללה, עומדים אגב גם מול החזית הפנימית, ותקועים. עכשיו, אם תשאל אותי, מה הלאה? אני רוצה להגיד לך שאני אופטימי בצורה שאני עצמי לא מבין. אולי על זה כדאי לדבר כמה רגעים מאיפה האופטימיות הזאת. לא, אתה לא נראה אופטימי. מאוד אופטימי. אני מאוד מאוד אופטימי. אף פעם לא הייתי... היום... במהלך המלחמה. לא, רגע, שנגיד גם לאנשים שבלייב, לפני שהתלבשת פה באולפן וזה, אני שואל אותך למה החולצה שלך קרואה, אתה אומר לי, עשית קריאה. נכון. היום. כן. אז אתה מאוד אופטימי ועשית קריאה, זה... נכון. אתה יודע שמספרים על... ג'קל ודוד. לא, מספרים על דוד המלך, כן, דוד המלך, שהוא התפלל על הבן, על התינוק שנולד לו מבת שבע, אחרי החטא. התינוק חלה, והייתה סכנה גדולה לחייו, ודוד היה שבור. הוא התפלל והתפלל והתפלל כל היום, עד שהודיעו שהתינוק מת. ואז כשהתינוק מת הוא קם, והוא ביקש לאכול, וביקש לחם, וכל האנשים שהיו סביבו נורא לא הבינו, כאילו תמהו, נבלו, מה קרה לדוד, הרי כל היום הוא היה עצוב, ודווקא כשהוא שמע שהתינוק מת, אני מרגיש מהבחינה הזאת את אותה תחושה. התפללתי, הלכתי לכותל, עשיתי קריאה באמת, ובכיתי, והתפללתי וזעקתי לקדוש ברוך הוא, ועשיתי כל מה שאני יכול, השתדלתי גם בציר ההשתדלות והמעשים. זהו. עכשיו מה יהיה? אני לא יודע. אני כן יודע מה קורה פה במלחמה הזאת. המלחמה הזאת היא לא סך כל הפעולות המעשים שלנו. יש, ופה אני לוקח את זה לציר שהזכרתי השלישי, ציר ההשגחה. יש פה השגחה עליונה על עם ישראל. זה גם התחיל בשביל העשירי, עם הספר שלי ועם השיחה הראשונה שלנו שהייתה עוד לפני המלחמה הזאת, ואמרתי לך, יש פה צרה גדולה שמתרגשת עלינו, והאיראנים בונים עלינו מלכודת, וזה הולך להתפוצץ ואנחנו לא מוכנים, וכל הדברים הרעים שתיארתי, ואיכשהו יצאנו משם, באמת הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. אמנם זה היה מזעזע, וזה החוויה נוראית, והייתי שם בקיבוצים, ואתה וכולנו ראינו את הדברים הנוראים האלה בעינינו, מי שהיה בעיניו ומי שלא ראה את זה בכל מקום ושמע, אבל יצאנו משם איכשהו. ואז התחילו לקרות דברים מופלאים, ובמקום שאנחנו נהיה חס וחלילה במלכודת השמדה, אנחנו התגברנו. כן, זה שבשביל לאוקטובר לא היה פה איזה שיתוף פעולה. היו ניסים. היו פשוט, אני הולך לכתוב ספר על הניסים, 8-9 ניסים שהביאו אותנו. כל מיני דברים. הרי מה אנחנו באים ואומרים, לפחות מה השיח ברשתות החברתיות ב-24 שעות האחרונות, שבעצם אנחנו עומדים לבזבז את כל הישגי המלחמה. זה נכון. מבחינתנו זה נכון. אבל רגע, ניתן לבזבז את כל הישגי המלחמה? כן. כן. כי... אנחנו מבזבזים. רגע, שנייה. אנחנו מבחינה, תראה, לפני המלחמה, במהלך תחילת המלחמה. לא, מישהו בא והרוויח 40 מיליון שקל, ועכשיו הוא מבזבז בטעות. שורף על באיש. לא, אבל לא הכל. שורף 30. לא. שורף הכל. השאלה תוך כמה זמן. כי יש איזושהי מציאות של התפתחות של האויב, התחדשות של האויב. אבל שנייה, מויש קופל שאל אותי בתחילת המלחמה, מה אני חושב על המלחמה. אמרתי לו, בדרך הטבע אנחנו לא יכולים לנצח את המלחמה הזאת. ככה אמרתי לו. בדרך הטבע. כי הכרתי את המלכודת האיראנית. אגב, חשבתי שאני מכיר אותה. לאט לאט הבנתי עד כמה היא הייתה יותר מתוחכמת ויותר עמוקה ויותר הוליסטית. אבל הייתה גם קליפה ריקה, כי... לא. למה? הטילים שהגיעו מאיראן לא בדיוק... לא ידענו את זה. שנייה, עזוב לא ידענו. לא, אני אומר... ירו עלינו, תקשיב, אחי, ירו עלינו 1,000 טילים מאיראן בשתי נגלות, בערך. אוקיי. טילים וחימושים. כמה הגיעו? טילים בליסטיים, אתה ראית את הטיל? מטורף, ענקי. מטורף, זה אוטובוס. נו, נהרג ההוא העזתי שבאמצע הלילה הסתובב שם ברחוב, ישן סיגריה באמצע הרחוב. נפל עליו נפל, מה נקרא? לא, חתיכת טיל. כן. ממש כמו בסרט מצויר, מאחה אותו. מתחת לפנס, אתה יודע, כל הכפר חשוך, איך זה נקרא שם? ביריחו, בערבות יריחו. הבן אדם הלך ישן, איזה עזתי, עליו נפל הטיל היחיד, זאת אומרת, הוא מת. עכשיו, ירו עלינו פה אוטובוסים של אש וגופרי, של חומר נפץ, 100 טונות של חומר נפץ. אני כן, אני אומר לך שזה ניסים. עכשיו שנייה. מה שאני בא ואומר, לא, אבל אתה אומר... ראית כרגע את הכוכבים של האש, ראית את הלילה הזה. אתה לא אומר, האיכות הבנייה
האיראנית של טילים, אולי זה גם נפט. משקפת שחיתות, משקפת חברה חולה, ואתה אומר, לא, ניסים הצילו אותנו. תראה, רגע, וניסים זה גם הבייפרים. נכון. מה נס בזה? שנייה, בוא נדבר רגע על הטילים. אני לא יודע אם הטילים לא עבדו, כי הם היו מושחתים, ההגנה האווירית הייתה מטורפת. אגב, הכל נכון. אני יודע שכשהגנרל של חיל האוויר האיראני, או משמרות המהפכה האיראני, לא חשוב איזה כוח, לחץ על הכפתור, הוא היה בטוח שזה הולך למחוק אותנו. ומהצד השני, כשאנחנו ראינו, כולנו, כל מדינת ישראל, את הטילים באים, היינו בטוחים שהולכת נורא והיום. והיה המון בום. היינו בטוחים בריק. היינו בטוחים בריק, ובריק לא טעם. תראה, אני ישבתי פה, זאת אומרת, אני עבדתי עם בריק לפני המלחמה, ואני מאוד תמכתי, ולא רק אני, כן, פורום קהלת עמד מאחורי בריק באיזשהו מקום, כי בריק עשה עבודה נורא חשובה להזהיר אותנו, ואמר, יש המון טילים, ואנחנו פה נדפק, וזה היה לי חשוב, זה היה לי חשוב שמדינת ישראל תתייחס ברצינות לאיום הזה, אני גם הייתי משוכנע שהוא צודק, וגם אמרתי, אנחנו לא מוכנים. במהלך המלחמה גם ראיתי, ואמרתי את זה גם כן פה, שלא צריך להיבהל יותר מדי, כי באמת טילים, אתה יודע, כמו שאמרתי אז בתחילת הזה, טילים לא, אני זוכר, היה מטילים. היית ממש כאן, על מדים, ושמה, פתאום שאומרים, ואתה עושה לי כאילו, אבל אני כמילד טוב, אני בא ללכת למרחב מוגן. כי גם קיבלתי מהקיבוצים, וגם בגלל שרציתי, תשמע, אנשים אמרו לי, דרך אגב, אחר כך בטוויטר, בונה, אתה שחצן, איך אתה מדבר, עם כזה חיוך, הם לא מבינים את האירוע. האירוע הוא שאני ניסיתי לתת תחושה טובה לאנשים בבית. ניסיתי להרגיע אנשים, אמרתי, אנשים בכזה קטסטרופה, צריכים להשרות ביטחון. אני לא חושב שאני איזה גיבור גדול. המטרה הייתה בסך הכל שאנחנו, אתה יודע, ננסה בתחילת המלחמה להתאושש. אני חושב שהתאוששנו. ואולי הנס הכי גדול, אתה יודע, הנס הכי גדול שלנו, זה באמת הכוחות המופלאים של העם הזה. שהאיראנים והחמאס וחיזבאללה כולם היו בטוחים שזה יישבר הרבה יותר מהר. והאמת שזה לא נשבר עד עכשיו. אם אתה שומע את החיילים ואת המשפחות, הם מוכנים להמשיך. מי שנשבר זה המנהיגות, שזה דרך אגב היה צפוי מראש. אבל למה זה חשוב לנו? וזה אולי הדבר הכי משמח. אמרתי לך שאני... אבל היום היה כן סוג של שבירה, סוג של משהו, לא. מכתב סירוב. צודקים? מאיזה ישיבה זה? לא יודע, חיילים. אבל זה לא סירוב. תקשיב רגע. שנייה רגע. לא, בוא נגיד את זה רגע. בין הסרבנות של אותה ישיבה, אני לא יודע איזה ישיבה זה, נו. לבין סרבנות קפלן. זה כמו... זה לא סירוב לבצע פקודה ספציפית. לא, זה הפוך. זה סירוב, יבוצע מהלך מדיני, אנחנו לא במשחק. זה היפר מוטיבציה. זה כמו ההוא שמסרב להתפנות מהבקום, כי הוא רוצה רק סיירת גולני, תשווה אותו להוא שלא מוכן להיכנס לבקום, הוא לא רוצה להתגייס. זה וזה סרבנים. מה פתאום? לא, שנייה, לא. כן. לא, האנלוגיה היא, ההוא שמסרב להתפנות לשריון, נגיד כמוני, ואני... רק שריון. לא, אני רוצה מטכ"ל, אני רוצה שבדיוק וירסו, מול ההוא שמסרב להתפנות לשריון, ורוצה, אומר, רק בקום. בסדר, אותו דבר. או לא רוצה... לא, רק... החבר'ה האלה באים ואומרים, אחרי שנלחמנו ושלחנו את הדם במשך 15 חודשים, אתם עכשיו, מדינת ישראל באה ואומרת לנו לסגת, לא רוצים לסגת. סירוב פקודה. זה מה שהם אומרים. זה לא סירוב פקודה. זה אולטרה, תמיד עכשיו רגע, אני רק רוצה להגיד משפט אחד. אני למדתי במלחמה הזאת שיעור חשוב על עם ישראל, וזה המסר שלי לציבור, וזה מסר הכי אופטימי בעולם. ולכן אני גם לא נבהל, אני עצוב, אני מפוחד, כואבת לי הבטן, אבל אני לא נבהל מהעסקה הזאת. למה? תקשיב, תסתכל אליי, אני רוצה שאתה תשמע את זה, תמיר. עזוב את כולם, אני רוצה שאתה תקבל את זה, כי אתה כזה דמות חשובה וחיובית, ואני רוצה לחזק אותך. אתה יודע שאני מקשיב לפרקים אחר כך. כן, אז תקשיב, תמיר, הנה אתה מקשיב לפרק, תקשיב. אני רוצה להגיד לך, שאם אנחנו היינו עושים את המלחמה הזאת עם הנהגה ראויה, זה לא יום, היינו גומרים עם זה תוך חודש. למה אני אומר את זה? אני תמיד הייתי מבוהל מהערבים. זה נגמר. העוצמות של העם הזה הן אדירות. אנחנו הצלחנו להגיע 15 חודשים לתוך המלחמה הזאת, כשיש לנו משקולות אדירות, מעופרת יצוקה, על הידיים ועל הרגליים. הכל זה מעשי ידינו. הכל זה היהודים. מה, נתניהו? נתניהו ומשיכת החבל עם הרמטכ"ל. כל פעם מאשים משפחה. הפוליטי, בוא נתחיל ככה. לא, כולם. כי דיברנו פה, וכל פעם נחלט. הרז זרד היום. אם זה לא היה נתניהו שמוביל את העסקה, הייתי נגד את עסקה גרועה. אבל בעצם נתניהו אני סומכת עליו, יש לו שפנים. אז בוא נקרא לזה מנהיגות, אז שלב ראשון זה חוסר מנהיגות. זאת אומרת, חוסר מנהיגות, דרך אגב, זה לא פוליטיקה. תראה כמה מכשולים. חוסר מנהיגות זה שמישהו הוא מנהיג, והוא פשוט מאסס. אגב, הכניסה לרפיח. נורא התגאו. הנה, בסוף הוא נכנס לרפיח. כן, אבל למה זה לקח לו כל כך הרבה זמן? כנס לרפיח.
אוקיי? אם אתה רוצה להיכנס, אם אתה לא רוצה להיכנס, אל תיכנס. אגב, אותו דבר העסקה הזאת. אנשים אומרים בצדק, רגע, העסקה הזאת לא שונה ממה שהיה לפני כמה חודשים. למה זה יתעכב? כי נתניהו הוא פשוט אססן. עכשיו, דרך אגב, אני מבין את זה, אבל לפעמים, אתה יודע, במים שקטים, דיברנו על זה פעם, זה לא תכונה רעה לאסס. תן לי עוד חוות דעת. תן לי עוד מישהו שיבדוק את הרוחות, את משטר הים וזה. אבל כשיש שערה, אתה צריך לקבל החלטות מהירות. זה דבר אחד, חוסר מנהיגות. דבר שני זה פוליטיקה. עכשיו, פוליטיקה זה באמת מדינת היהודים, זה באמת אסון לאומי. האסון שלנו זה הפוליטיקה. הפוליטיקה שלנו... לא, הפוליטיקה משקפת את דעת הקהל. לא, אתה רציני? בטח. אז אני אומר לך שהיא הפכה להיות מפלצת מרובת ראשים בפני עצמה, היא מחיה את עצמה, מהווה את עצמה. אם תפגוש את דעת הקהל האמיתית ברחוב, אתה לא תזהה את מה שקורה. שנייה, באבו אקספרס וגם בעמית סגל, בשני סקרים שנעשו, רוב מוחץ נגד העסקה. נכון? יפה. אני לא בטוח, אני יודע, אני שם לב. אני לא בטוח שהעסקה תעבור. אני לא בטוח שהקריאה שלך הייתה... אמן שלא. לא הבנת אותי, אמן שלא. לא, אני לא עכשיו... הקריאה שלי הייתה על עצם העובדה שהגענו למצב הזה. שאנחנו מדברים על עסקה כזאת משפילה. למה בכלל אני צריך להגיע לעסקה עם מי שרצח ואנס ושרף? למה? בשם אלוהים. למה יש לנו הישראלי... לדרוך על הצוואר? צריך לדרוך לביבי על הצוואר. למה? כן, בשם אלוהים. לדרוך על הצוואר? תגיד לי, אתה יודע, לפעמים אני רוצה לתת ביתה להכל, כאילו, ואני עושה את זה גם לפעמים. למה אנחנו צריכים להתפשר עם הרוצחים והמפלצות האלה? למה? למה אזרחי ישראל, אתה יודע מה, לא עליי, אני מזוקן, משוגע, פנאט ומשיחי. לך על האישה בבארי, שאיבדה 2 ילדים קטנים, ובעלה נחטף, סתם אני מביא משהו גנרי, אוקיי? או מישהי שנאנסה. למה היא צריכה עכשיו לחזור לבארי, ושבצד השני של הגדר יחזור מוחמד ויעשה לה ככה? למה? בשם אלוהים, כאילו. למה אנחנו לא יכולים לגמור את העבודה? להרוג את ההורים? רגע, לא. אז בוא נחזור לעסקה, כי לפי עסקה זה לא ש... צריך לקרוא. שנייה. לפי עסקה זה לא שאין פרימטר, וזה לא שאין ציר מצרים, וזה לא שאין פילדלפי. לא, בוא תסביר מה העסקה. עזוב אותך מהסגור שלי. העסקה בגדול. אתה... תראה, אני לא מומחה לעסקה. אני אתן לך כמה דברים שהבנתי. כי אני לא מומחה. אני שמעתי מפה ושמעתי משם. אני לא בטוח, דרך אגב, באמת, שבשלב הזה יש חוץ מאלה שבאמת ממש על החומר, שם בדוחה שבקטר, עוד מקום נפלא ולגמרי ניטרלי לעשות בו את העסקה, חוץ מהם שבאמת יודע את כל הפרטים. הרכיבים הכלליים הם שיש פה בעצם 2 פעימות. עכשיו 2 פעימות זה כבר בעיה מאוד גדולה. כי הפעימה הראשונה היא לא מבטיחה את הפעימה השנייה. הפעימה השנייה בעצם היא הסכם נפרד. עכשיו היא אומרת שביום ה-16, אז אנחנו נשב ונדבר על ההמשך. אבל הבעיה היא שאתה נותן את כל התמורות הגדולות, ותכף אני אגיד לך מה הן התמורות, בתחילת הדרך. עכשיו זה טעות איומה ונורא. לא, יש את הקטסטרופה האמיתית, זה עוד 16 יום. איך? הקטסטרופה האמיתית, זה עוד 16 יום. כן, אבל 16 יום, ואז איזה תמריץ יישאר לך? זאת אומרת, נתת להם, אוקיי, הדבר שהחמאס הכי ביקש, בצדק, זה לחזור לצפון הרצועה. עכשיו, חזרת 1,000,000 עזתים לצפון הרצועה, היו לא תהיה, כמו שאומרים, בעזרת השם, היא באמת כאילו דבר נורא והיום. אני חושב שכולם מבינים את זה, כי זה בעצם לקחת באמת מה שעבדנו עליו נורא נורא קשה, הרבה יותר מדי קשה, שוב, זה קשור לרגליים ששמנו לעצמנו בפוליטיקה הפנימית, הצבאית וכו', ולזרוק את הכל לפח. ו200 חיילים נהרגו רק בצפון הרצועה, 400 בכל הרצועה, 200 רק בצפון הרצועה. עכשיו, כמובן נגד תוכנית האלופים, כמובן כשאתה חושב על זה שאם אתה תצטרך יום אחד לעשות שם משהו, אז מה, אתה עוד פעם, כאילו, רק תחשוב, זה דרך אגב, זה מה שיש להגיד לסמוטריץ'. סמוטריץ', אחד הדברים שביבי מנסה להרגיע אותו, אומר לו, אל תדאג, אל תברח מהממשלה, כי... ניתן להתניע מלחמה בכל עת. כן. לא, אז זה... ולבנות את הכוח של צה"ל עכשיו מחדש. לא, ולבנות את לגיטימציה פנימית. לגיטימציה פנימית. אנשים כבר... עכשיו באמת, אתה יודע, לפני המלחמה היה לי ויכוחים עם אנשים, האם עד כמה אפשר, מדינת ישראל יכולה לקום ולצאת למלחמת מנע. היו הרבה אנשים שאמרו לי, אנסבכר, אתה לא מחובר, אתה לא בלופ. אני אמרתי, אתם צודקים, ועדיין כדאי לצאת, כי אם לא, אנחנו נחטוף בראש. לא, בוא נגיד 2 גורמים, יש את הלגיטימציה החיצונית,
שדעת הקהל בעולם, מה, אתה פתאום פותח מה מלחמות, פותח מלחמות חשוב? ודעת קהל פנימית, באמת, לגרום לאזרחים, לקבל את הצו מילואים הזה, לשמור עליו סודי גם, להבין את גודל השעה, כן. ולצאת למלחמה, מ-0 עשרות ל-100. אלפים. מלחמה ענקית. גם אמרנו, גם הרדמנו אתכם שקט, והמצב סבבה, והבורסה וזה, יש בזה מלחמה פנימית, ועכשיו אנחנו, וגם נתניהו רוצה להעביר את השטח, לכן הייתה מלחמה חיצונית. כן, עכשיו אני בכיתי על העניין הזה בצפון. למה בצפון? כי בצפון, בגלל הסיפור של הביפרים, ובגלל הסיפור של חיסול נסראללה, חיסול נסראללה, אנשים לא יודעים עד כמה זה השפיע על החיזבאללה. זה סמל, זה חצי אל. ובאמת, כאילו, אגב, אני שנים המלצתי למערכת לחסל אותו, כי אמרתי, אני ראיתי את זה פעם באיזה מוזיאון שיש לה חיזבאללה ברמת נבטיה, הכל מלא נסראללה, אמרתי, וואו, תשמע, הוא כאילו הרבי שלהם, להבדיל. ואם הורגים את נסראללה, תשמע, הם נכנסים באמת לבלבלות, וזה מה שקרה. כתוצאה מזה, וגם החיסול של המח"טים של רדואן, חיזבאללה פשוט ברח. חיזבאללה עזב את קו המגע, עזב את הכפרים, ונשארו שם סך הכל 5% לוחמים. עכשיו, כשכוחותינו נכנסו לשם, תבין, המקום הזה היה כל כך ממולכד וכל כך מסוכן. בפצן קראו, אתה יודע איך קראו לקו ההגנה בדרום לבנון? קראו לזה, דיברנו על זה. לא. מטחנת הבשר. אתה כתבת על זה, אני חושב בטוויטר. כן, מטחנת הבשר. עכשיו, מטחנת הבשר הזאת, הם לא סתם כתבו את זה ככה. כי הכל שם ממולכד ומוטען ומפוצמר, וכל המרעין בשין שיש בעולם, מחכים שם כל פינה, כל צומת. באמת זה מלכודת אחת גדולה. אז כמובן הצבא נכנס דוך. נכנס דוך מדרום לצפון, לכן אני התנגדתי לזה, אבל לא משנה, נכנסו, ובחסדי שמיים מצאו את השטח נטוש, ונאלצו להתמודד עם 5%. גם ה5% האלה הסבו לנו עשרות הרוגים. עשרות הרוגים, כי באמת השטח שם הוא שטח נוראי. היה שם בית אחד למשל שנהרגו בו 8 לוחמי אגוז. כן, זה באמת מקומות, איפה שהיו לוחמי חיזבאללה, הייתה התנגדות, זה היה סיוט להילחם שם. ברוב המקומות זה היה נטוש. ואז השגת את הנכס האדיר הזה שנקרא דרום, כאילו קווים הראשונים והשניים של הכפרים של דרום לבנון. מה אתה נותן את זה? עכשיו, כשאתה תצטרך להילחם על זה חס וחלילה בעתיד, זה לא יחכה לך באותו מחיר. אתה יודע, יש דברים שאתה משיג בזול, אתה נותן כדי שאחר כך תצטרך לקחת ביוקר. עכשיו, אותו דבר, זה צפון רצועת עזה. זה עלה לך הכי ביוקר שיש. אין יותר יקר. באמת אני אומר לך, אין יותר יקר מצפון רצועת עזה. אין. בכל המלחמה הזאת אין מקום שנשפך בו יותר דם של חיילים מאשר צפון רצועת עזה. קו נצרים צפונה, במיוחד האזור של ג'באליה, בת חנון, בתליה, כל הדבר הזה. אתה עכשיו נותן את זה? מחזיר אותם? עכשיו, הדבר הנוסף זה שהעיקרון הזה של צומוד, מה שתוכנית אלופים מדברת עליו, שהערבים, הדבר שהכי כואב להם זה אדמה. ובעצם הם חוזרים, אז מבחינתם, באמת שעם כל הכבוד לינון מגל שכותב ומפרסם בטוויטר שלו את התמונה הזאת של לאן הם חוזרים ורואים בתים הרוסים, תשמע, בוא, זה באמת לא מפריע להם. יהיה להם כסף קטרי, ויהיה להם כסף איראני, והשד יודע מי עוד יממן אותם, והם יבנו הכל מחדש, וקודם כל הם יבנו מנהרות. וקודם כל הם יבנו משגירים, לא צריך להיות מדען, ולא נביא, פשוט יש היסטוריה גזרתית, מה שנקרא, אנחנו יודעים איך הדברים היו. ועדיין אני אופטימי, תשאל אותי איך אני אופטימי. נו. תשאל אותי, כי אני חושב שהדבר הכי טוב שקרה פה, זה גם שהבנתי, ואני חושב שאנשים צריכים להבין עד כמה אנחנו חזקים, ועד כמה המוסרות היחידות זה המוסרות שאנחנו שמים על עצמנו. הדבר השני, שהעם מקיץ. העם מקיץ מנתניהו, מקיץ מההנהגה הקלוקלת שלקחה אותו למקום הזה, וקלקלה את ישראל גם בסכסוך פנימי בלתי נגמר, ושיסעה אותנו אחד בשני בלי סוף, וגם דפקה אותנו באיזושהי הערצה עיוורת, גם של מנהיג, אבל גם של עצמנו בעצמנו, וזה לדעתי, לא, אני בטוח שזה משתנה ברגעים אלו ממש. בכיוון שזה משתנה, ואנחנו מייצרים ברגעים אלו ממש כך או אחרת, מנהיגות חדשה. אבל עדיין באולפנים מדברים על זה שהעסקה היא בגלל האמריקאים. זאת אומרת, רגע, לא, שנייה, אני חייב למפריע. שנייה, אבל רגע, העם נצרב בשביל העשירי. העם, עכשיו רגע. אני בעל הבית, אני אדבר עכשיו. תודה. יש דבר ראשון, לגבי נתונים של אבו אל-אקספרס וזה, אז כתבו לנו פה באמת בצ'אט, בצדק, שלא נכון, כמעט חצי בסקר של אבו עלי הם נגד, וחצי בעד, זה לא שיש פה איזה רוב מוחץ כמו אצל עמית סגל. זה דבר ראשון. אצל אבו עלי באמת היה חצי. שנייה, חצי זה עדיין לא התנגדות ניצחת להסכם. נכון. בסקרים הפנימיים, כנראה נתניהו מבין שהחצי האלה הם כולם ליכוד, עוצמה יהודית וציונות דתית. זאת אומרת, זה הבייס שלו.
הוא לא יכול ללכת נגד, ופה אתה צודק. אז זה בתגובה לאור. אני גם... שנייה, רגע. יש לי חשד שמישהו עלה לאבו עלי. שנייה. מישהו הבין שאבו עלי הוא סקרים, כי אבו עלי עשה כמה סקרים מאוד מאוד אפקטיביים. זה יכול להיות גם שהייתה שם מעורבות. יכול להיות. אני חושב שנתניהו, אני חושב שכמעט כל האדם שדיברת אותו גם מהליכוד, לא אנשי תקשורת יערה זרת וכאלה, אמרו שהם נגד. אז לא ברור למה ממשיכים לצפצף על דעת הקהל בתוך הליכוד, אבל אתה אמרת משהו אחר. אתה אמרת שהתחבר לנו יותר ויותר מהמלחמה הזאת, שהכל בסוף תלוי בנו. אבל אני שומע שוב ושוב, גם בשיחות אישיות, וגם ברשתות החברתיות, שאנשים אומרים, לא, ההסכם הזה הוא בגלל טראמפ, או בגלל זה. זאת אומרת, אנחנו לא תלויים בעצם, אנחנו תלויים באמריקה, אנחנו תלויים בהמון המון גורמים אחרים. אנחנו מאוד חלשים בעצם. אני רוצה להגיד משהו שהוא עמוק. הוא יישמע רוחני, אבל אני חושב שבלי זה, מנהיג לא יכול להוביל את ישראל. בסדר? אתה צריך להיות עם אמונה פנימית עמוקה באלוהים ובנצח ישראל. ולהיות מסוגל להישיר מבט לאמריקאי, מי שזה לא יהיה, ולהגיד לו don't. עכשיו אתה עושה את זה בכבוד, בנימוס. הרבי מלובביץ' לימד אותנו את השיעור הזה. הרבי מלובביץ' אמר שאמריקה מעריכה עצמאות, מעריכה את זה שיהודי עומד בגאון ובקוממיות. עכשיו, אני חושב שאנשים שמעו את הדבר הזה כבר, אבל לא מבינים את העומק שלו. ודאות פנימית זה דבר שאי אפשר לזייף אותו. ביטחון באמת בקדוש ברוך הוא, באמת להאמין שמי שמנהל את העולם זה הקדוש ברוך הוא, ואני מוכן עכשיו באמת לבטוח בו. זה דבר שאי אפשר לזייף אותו. ולכן אגב, נתניהו, שאני אומר לך עכשיו שאני מבין אותו, הוא לא יכול לקחת אותנו לשלב הבא. שלב הבא דורש אמונה. אני אתן לזה משל קצר. אתה מגיע לים, המצרים מאחוריך, מימין המדבר, שמאל המדבר, וכל העם ישראל מסתכל עליך. אם אתה לא מאמין באמונה שלמה, שהשם אמר לך, תקרא את הים וכולנו צריכים לעבור בים, אתה לא תוכל להבקיע את הים, כי יש ים. יש ים, תמיר, באמת יש ים, וזה מפחיד. והמצרים מתקרבים, והזמן לא עובד לטובתך. אבל לא אומרים לסמוך על הנס. זה לא... אני לא אומר לסמוך על הנס, אבל אני אומר איך אמר קישון, בישראל לא סומכים על הנס, אבל לוקחים אותו בחשבון. בן גוריון אמר את זה יותר יפה. הוא אמר, מי שלא מתחשב פה בניסים, אז מה הוא? הוא משוגע. הוא לא ריאליסט. הוא לא ריאליסט. עכשיו רגע, ישראל הייתה פעם פלא ונס בעיני עצמה. היא קמה, וככה אני רואה את הקמת המדינה הזאת, כנס. כנס. בלב העולם הערבי העוין. אנשים חושבים שהמצב עכשיו קשה. תחשוב מה היה ב-47. מה היה ב-47, 48? מה היה ב-73? פתאום כל הערבים קמים עליך. מדינות שלמות, מצרים, טורקיה, ואתה כלום. במלחמת השחרור אנחנו היינו פשוט אנשים, אתה יודע, אתה מכיר את הסיפורים. אנשים היו צריכים לגרד מפה ומשם, מתחתית החבית, נשק, כדי שיהיה משהו. סבא שלי קיבל איזה מקלל לואיס, אני זוכר, הוא סיפר לי, וזה לא עבד, כדור כן, כדור לא. ועם זה הם היו צריכים להילחם בוואדי ג'וז, ולכבוש את הכפרים במזרח העיר. שמע, מה נתן לאנשים את הכוח לעשות את זה? אנשים שסבא שלי איבד את כל המשפחה שלו בשואה. אתה חושב שהמציאות הייתה שונה? המציאות תמיד הייתה לרעתנו. הלחצים החיצוניים תמיד היו נגדנו. ואנחנו איכשהו מצליחים. ואתה יודע מה? גם עכשיו אנחנו מצליחים. וגם עכשיו אנחנו איכשהו נצליח. ולכן לא צריך להתרגש. אנחנו משלמים מחירים כבדים, ואנחנו פועלים בצורה מסורבלת, וזה מה שנורא. אני דרך אגב, התקופה הכי קשה שהייתה לי במלחמה הזאת, זה התקופה האחרונה. התקופה האחרונה שבה החיילים שלנו מתו בגלל פוליטיקות פנימיות בינינו, בגלל שיטת הפשיטות והמשיכת חבל הזאת, ולכן, ומהבחינה הזאת, אני אומר, אוקיי, אז עכשיו לפחות זה נפסק. שתהיה לנו ודאות, שיהיה לנו clarity, שיהיה לנו ודאות פנימית. שום כוח בעולם לא יעצור אותנו. עכשיו, אני לא חושב שזה אמירה לא מחוברת. אני חושב שמי שלא מבין את זה, לא יכול להנהיג את ישראל, כי ישראל זה לא, וזה מה שאמרתי לבריק, בוויכוח שלנו בערוץ טוב. כן. לא סופרים, הוא לא הבין את זה. שהוא לפחד. בצדק, כי הוא סופר ברזלים. עכשיו, אתה רואה בריק שהוא טעה. הוא צדק והוא טעה. הוא צדק, איך זה יכול להיות שבן אדם צודק וטועה? כי הוא צדק כשהוא אמר שישראל לא מוכנה. הוא צדק כשהוא אמר שאנחנו בחוסרים, ושהאויב מתכונן. וגם אני אמרתי את זה. אבל למה הוא טעה? כי הוא פספס את הנס. הוא פספס את זה שהאיראנים יורים עלינו 1,000 טילים.
ולא קורה כלום. הוא פספס את זה שיש פתאום מבצע ביפרים שאף אחד לא לקח אותו בחשבון. אני לא הכרתי אותו, בסדר? אני הכרתי את המבצע של נסראללה, את המבצע של ביפרים לא הכרתי. ופתאום החיזבאללה בורח. לא לקח את זה בחשבון. שפתאום סוריה נופלת, עם כל הכבוד. אף אחד לא לקח את זה בחשבון. הטורקים הפעילו את זה יום אחרי הנסיגה שלנו מלבנון. זה מאוד מאוד טשטש את האפקט של הנסיגה מלבנון, כי פתאום כל השיעים הסתכלו בלחץ מזרחה, וראו שהמדינה שלהם, המדינה אלאווית שתמכה בהם, מתמוטטת ב4 ימים. אבל זה משהו שלא לקחנו אותו בחשבון. וגם עכשיו יש דברים שאנחנו לא לוקחים בחשבון. ואגב, גם טראמפ, אם טראמפ עשה את מה שהוא עשה, מתוך איזושהי יהירות וזה, אז שיתאפס על עצמו. אם זה זדון, מה אתה חושב? שהעולם הוא שהקדוש ברוך הוא סולח? יש גם לאמריקה יש בעיות, ויהיו לה בעיות, אם היא תתעסק איתנו. אגב, זה היסטוריה. היסטוריה של נשיאים אמריקאים שהתעסקו איתנו, חטפו סופות אורו כאן על ימין והשמאל, אסונות. אני בהחלט מאיים, זאת אומרת, לא אני. אבל אני אומר, אתה אומת התנ"ך, והיחס אליך הוא בהתאם, ואתה צריך לדעת את זה. וכשאתה עומד מול מנהיג אמריקאי, יש לך 2 אופציות. אתה נכנס לחדר, או שיש שם אלוהים, או שיש שם את אמריקה. אין אופציה שלישית. מי מעל מה? אם אין לך אלוהים, יש לך רק את אמריקה. וכשיש לך רק את אמריקה, ואמריקה יש לה את המחבט בייסבול הזה, אז אתה מתקפל. ואתה עושה מה שרע לישראל, והעסקה הזאת היא רעה לישראל. אז לנו יש גם לייב מנויים, ואנחנו נתפנה אליהם. דוקטור ערן ספחר, תודה רבה. תודה לך, תמיר, תמיד תענוג. נפתח את זה לדיון עכשיו. איזה כיף. אז אנחנו איתכם. מי שרוצה פשוט, דברו, תתפרצו כאילו, כי